למי מכם זה לא קרה? באתם בבוקר, הכנסתם מפתח לסוויץ' והמנוע מת. אתם רוצים להגיע לעבודה? יש לכם כבלים? לכו תמצאו מישהו שיעצור לידכם, ואם אין לכם כבלים, חבל על הזמן. אבל זה לא חייב להיראות ככה. כי יש מוצר חדש, קטן ומעניין, שיגרום לכם לשכוח את הכבלים האלה. שקע USB לטעינת טלפונים ומחשבים ניידים, פנס למקרה הצורך, והשקע לחיבור ההתנעה לרכב. כדי לבדוק את הגאדג'ט החדש, את זה, סוללה, מטען, מכשיר בגודל של אייפון, הגענו למוסך ופגשנו מכונית שאתם כבר מכירים, המצבר של המת. אבל השאלה היא, אם זה יכול להניע את זה. לוקחים את הסוללה, מחברים עליה שני מיני תנינים לנקודה הזאת, ומוכנים לעבודה. ערן, תניע. מדהים. זהו, הניע. לא צריך כבלים. הדבר הקטן הזה, 399 שקל. בקישור למטה.